יש הסכמה עקרונית מצד עברון להעביר את השטח לידי אברהם, אך אברהם מייחל לכך שעברון ישמע לסירובו לקבל את השטח בחינם. כלומר, בקשתו, בקשה לא בחינם. מסביר הרב בעיון, המקבל מתת חינם מצוי במצב נחות. זה לא טוב לקבל חינה, מתנה בחינם. לכן רש"י שולל לחלוטין את האפשרות שאברהם אבינו ייקח את השדה בחינם. אי אפשי בכך. אני לא רוצה את זה. אברהם אבינו הוא אדון הארץ ונשיאה, והוא אינו זקוק למתנות חינם. הוא משלם עבור מה שהוא מקבל. כן? זאת אומרת, אם אתה מקבל בחינם, אתה תלוי במי שנתן, כידוע. אם אתה משלם ואתה תשלם מחיר מלא, ההפך, הקונה הופך להיות חייב לך. זה בדיוק מצב הפוך. אם אתה רוצה מתנות, שונא מתנות יחיה. הכוונה שאם אתה מקבל מתנה, אתה כפוף לנותן המתנה. אם אתה משלם מחיר מלא, מי שמקבל את הכסף כפוף לך, כי נתת לו מחיר מלא. אבל ההלכה לא ככה. זאת אומרת שאם אני מקבל מתנה, אז אני קונה, אז יש לי קניין גמור. אז אתה צודק שיש בהלכה מצב של מתנה שהיא כקניין, אבל יש לזה תנאים. יש לזה תנאים, ולא בטוח שעפרון יעמוד בתנאים האלה, זה דבר ראשון. חוץ מזה, יש הבדל מאוד גדול כשהדבר נעשה באופן פרטי, או כשאברהם כאן צריך להחליט בשביל הדורות הבאים, השייכות לדורות הבאים. בסדר, יום אחד, אם אתה תקבל את זה בחינם, יום אחד יבוא ויגיד, שמע, הבא שלי רצה לתת מתנה, אני לא רוצה לתת מתנות. אני רוצה לקבל את זה חזרה. עכשיו, יש לזה משמעויות. יש לזה משמעויות. עכשיו, הוא אומר, נתתי. נתתי כסף השדה, כך ממני. אומר השם, מה זה נתתי? דונה בלעז. דונה. כתוב לך בסוגריים, נתתי. זה אתה קורא. מוכן הוא אצלי, והלוואי נתתי לך כבר. כמובן, מה היה קשה לרש"י? מה שהיה קשה לרש"י זה לשון עבר. נתתי. כאילו כתוב בצרפתית, ז'ה דונה. אבל הוא עוד לא נתן. אז בעצם מה אומר אברהם לעפרון? העסק אצלי, אל תדאג, אין לך, הכסף לא מוכן. כאילו נתתי לך, מבחינתי, אני לא מתכוון לנגוע בכסף הזה שאני אתן, שאני רוצה לתת לך, בשביל אף מטרה אחרת. כאילו כבר נתתי לך, כי אני לא מתכוון לנגוע בו. כן, אליהו. אני שואל, אם אברהם ידע שהשקר הוא קיים בעולם. הוא היה מומחה, הוא היה מומחה לדבר הזה. למה? כי הוא נולד במקום של עובדי עבודה זרה. יש לך שקר יותר גדול מזה? עכשיו, מה שאמרנו עכשיו, שהוא דאג לדורות הבאים. עכשיו אנחנו חיים פה עכשיו, הזמן הזה, שהם משקרים והופכים את כל ההיסטוריה שלנו. נכון. זאת אומרת, בגלל זה אני שואל, אם הוא ידע את זה, אפילו שהוא דאג לראות ה... ידע טוב מאוד מה שהולך להיות. מאוד מאוד ידע מה שהולך להיות. ולכן גם כל ההשתדלות שלו, וכל המאמצים שלו, הוא ידע טוב מאוד. טוב, מה אומר הרב בעיון? למעלה, בפסוק י"א, הסביר רש"י שכאשר עפרון אומר נתתי, כן, פסוק י"ב, נתתי לך, נכון? נתתי לך, ככה אומר למעלה, לו אדוני שמעני השדה, נתתי לך. אז מה הסביר רש"י? שזה לשון עבר, הרי הוא כמו שנתתי עליך.
כלומר, גם שם, הרי רש"י צריך להסביר לשון עבר, כי אופון עוד לא נתן. אז איך הוא אומר נתתי לך בלשון עבר? אז איך הוא הסביר רש"י? כמו שנתתי לך, כאילו נתתי לך, נכון? ככה הוא הסביר רש"י שמה. יפה, הסביר רש"י שכאשר אפרון אומר נתתי לך בלשון עבר, הכוונה היא כאילו כבר נתתי. כאן לעומת זאת הוא מפרש את המילה נתתי כנכונות מלאה לתת. ההבדל נעוץ בכך שלאל מדובר בקרקע שלא נמצאת בידיו של איש, ומרגע שאפרון הסכים לתת את השטח, הרי הוא באמת כבר שייך לאברהם, מאחר שאין צורך לעשות פעולת העברה נוספת כלשהי. מאידך גיסא, כאשר מדובר בכסף, צריך עדיין להעביר אותו מיד ביד, ולכן רש"י מפרש שנתתי המוזכר כאן פירושו הלוואי נתתי, הלוואי נתתי, כן? עכשיו ככה, בואו נסביר מה רש"י מתכוון. גם אם אתם שמים לב, אגב, דבר מאוד מעניין, פה זה מאוד בולט, כי יש לנו פסוק מול פסוק, אפרון ואברהם להבדיל משתמשים כמעט באותם המילים. בכל דבר הם משתמשים כמעט באותם המילים. נכון או לא? נכון, הם מדברים כמעט, נכון, מדברים אותה שפה. נכון. רגע, אפרון אמר, לא, אדוני שמעיני. מה אומר אברהם? לו שמעיני. עכשיו, כשאפרון דיבר על השדה, מה הוא אמר? השדה נתתי לך. מה אומר אברהם? מה אומר אברהם לגבי הכסף? נתתי כסף השדה. מעניין, זה מאוד מאוד מקביל. אבל קורה דבר מעניין, על אותם המילים רש"י נותן פירוש אחר, וזה מאוד מעניין שרש"י רואה את אותם המילים, ולמרות שהוא רואה את אותם המילים הוא נותן פירוש שונה. מה הפירוש שהוא נתן אצל אפרון? נתתי לך, הרי הוא כמו שנתתי עליך. כלומר, תשמע, השדה הזאת כאילו כבר נתתי לך. בסדר? עכשיו, לגבי אברהם, לא ככה מסביר רש"י. נקרא עוד פעם רש"י על המילים נתתי. דונה בלרז, נתתי. מוכן הוא אצלי, והלוואי נתתי לך כבר. אז זה הוא לא כתב אצל אפרון. הלוואי והלוואי נתתי לך כבר. הוא לא אמר את זה אצל אפרון. הוא כותב את זה אצל אברהם, אבל לא אצל אפרון. למה הבדל? אז מסביר הרב כאן, יש לו פירוש דבר אחד, אני אגיד מה שגם אני חושב. מה שהרב מסביר אומר ככה, יש הבדל מאוד גדול בין קניין קרקע לבין כסף. למה? כי קרקע לא זזה ממקומה. הקרקע שאפרון מוכר לאברהם, במקום שבו הייתה בזמן שהייתה שייכת לאפרון, באותו מקום היא נשארת כשהיא של אברהם. הבעלות משתנה, אבל המיקום, המקום, לא משתנה. אז לכן אפשר להגיד שבאותו רגע שיש הסכמה מצד המוכר, כאילו כבר הקרקע נמצאת בידו של הקונה. אני לא צריך לעשות טרנזקציה, אני לא צריך לעשות העברה. משיכה. למשל, אני לא צריך, הקרקע נשארת במקומה. מה צריך? דעת המקנה ודעת הקונה. אבל עצם ההסכמה היא כבר משנה את הסטטוס של הקרקע. לגבי הכסף זה לא נכון. כל עוד הכסף ביד הנותן, הכסף לא שייך לקונה, לא שייך, סליחה, למקבל.
פה בכסף אני צריך לעשות העברה בנקאית. אני צריך לעשות העברת כספים. אם אני לא עושה העברה, עדיין לא נעשה שום דבר. זה הבדל עצום. לכן אפרון יכול להגיד על הקרקע, כאילו נתתי לך. כלומר, הסכמתי. לגבי הכסף, אברהם אומר, רק רגע, אני מפחד. שמה? שתתחרט. הלוואי וכבר הייתי נותן לך את הכסף. הלוואי והכסף לא היה אצלי, אלא היה אצלך. כי כל עוד אני לא העברתי אליך את הכסף, הוא עדיין לא נחשב כשלך, אלא הוא נחשב כשלי. אבל אם הוא נחשב כשלי, אז זה עוד לא גמרתי לקנות את הקרקע. לכן רש"י שינה את פירושו. יש פה שני קניינים? או שדה או כסף. זה אותו דבר. אם אתה משלם עבור דבר שאתה קונה, זה נקרא שני קניינים? אבל אם אני לא משלם והוא הסכים. אז זה משהו אחר. אז יש באמת הסכמה, ויש גמר הקניין. ההסכמה זה דבר אחד, וגמר הקניין זה דבר אחר. ברור, אני מבין מה שאתה שואל. ההסכמה של אדם שמוכר, היא בעצם הסכמה עד תנאי. שיקבל כסף. יפה. אני הסכמתי. הסכמת למכור? כן, הסכמתי. אז אם כן זה שלי. רק רגע, יש לי תנאי. מה התנאי? שהתמורה תעבור אליי. אם התמורה לא תעבור אליי, לא יתקיים התנאי, לא יתקיימה המכירה. לכן זה בעצם שני שלבים של אותו קניין. זה אותו קניין. אבל בשני שלבים, לא בשלב אחד. כן. כתוב, הלוואי שנתתי לך כבר, אבל מה מניע ממך לתת כבר? מה מניע ממני? תגיד לי, מה המחיר? עוד לא אמרת לי מה המחיר. המחיר יבוא רק בפסוק הבא. אדוני, שמע עיני, ממשיכים בפסוק ט"ו, ארץ. 400 שקל כסף ביני ובינך, מה היא? ואת מתך כבוא. אני אברהם רוצה להביא לך כסף, אתה עוד לא אמרת, לא דיברת. אתה עכשיו דיברת רק מתנות, עכשיו אני אומר לך קניין. עכשיו הכסף מוכן אצלי, אבל כמה אתה רוצה? מה זה מניע? עוד לא אמרת שאתה מסכים, א', שזה יהיה מכירה, ב', לא הסכמת, מה הסכום? שני הדברים לא הסכמת. אז איך אני אעשה? אני אעביר לך כסף? סתם? זאת אומרת שאברהם כבר מצהיר פה שהוא היה מוכן לשלם את זה כל מחיר. נכון. פה אברהם בעצם מצהיר שהוא מוכן לשלם כל מחיר. בדיוק. טוב. אז אם ככה עכשיו, אנחנו באמת יכולים לעבור לפסוק ט"ו. אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך, מה היא? ואת מתך כבוא. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בניכם. 400 שקל כסף עובר לסוחר. רש"י, אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך, מה היא? רש"י, בין שני אוהבים כמונו, מה היא חשובה לכלום? אלא, הנח את המחר ואת מתך כבוא. מה? מאיפה יצא שני אוהבים? שקר גמור. עוד פעם אתה חוזר לחדשות? עוד פעם אם אתה עם החדשות? טוב, רק רגע, מה היה קשה לרש"י? ביני ובינך. למה זה קשה לרש"י, שמואל? ביני ובינך. זה מיותר כנראה. מיותר לגמרי. כן, מה הוא רוצה להגיד לו? אדוני, שמעני, ארץ 400 שקל כסף, מה היא? כלומר, אתה יודע מה? תן לך מחיר. ממש כלום. אתם עוד מעט תשמעו כמה שווה המחיר הזה. כשאתם תראו, עשו חשבון. כמה זה המחיר הזה, אתה לא תאמין. עכשיו, מה הוא אומר? עכשיו,
רש"י אומר, מה הוספת במילים ביני וביניך? כי בדרך כלל ביני וביניך זה להגיד, בוא נעשה הסכם ביני וביניך. אבל זה לא הכוונה של אפוא. אז מה הוא רוצה? אומר הרב בביור, ביני ובינך, הביטוי ביני ובינך, נראה כביכול מיותר. במקומות אחרים בתורה, אנו מוצאים ביטוי זה בהקשר של כריתת ברית הנכרתת ביני ובינך, בין שני בעלי הברית. אך בהקשר הנוכחי, כלומר בין אברהם לבין עפרון, אין לכך משמעות. למה הוא בכלל מזכיר את המילים האלה? מה אתה רוצה להגיד? לכן מסבירה שהיא שעפרון משתמש בביטוי זה כדרכם של הסוחרים, שמה? הטוענים שהם מוכים בזול. ומצפה, אתה יודע מה? בינינו. כתוב כסף הוא בין הסוחר. אני אומר לך, אני אומר לך, זה רק בינינו. לפעמים אחד עושה אפילו תרגיל כזה, והוא אומר, אל תספר לאף אחד שאני מוכר לך במחיר הזה. כי באמת, ישמעו את זה, יהרגו אותי. נכון, למה? כי הוא מחר לא כפול. אז הוא לא הולך לספר את זה, יהרגו אותי. אז הוא אומר, צפצה טובה בזה בינינו, רק בינינו לא מדברים על זה בכלל. תעשה לי טובה. זה מה שהתרגיל, זה התרגיל שעפרון עושה. עפרון טוען, אליה הוא מזועזע, הוא מזועזע, לא, זה לא יודע מה הוא מזועזע, הוא חשב שהשקר רק התחיל היום, פתאום הוא מגלה 4,000 שנה שקר. לא, לא, זה לא זה, אני מתפלא על אברהם, שהוא הסכים את כל הדברים האלה, זה שקר לדורות. גם זה חדשות. טוב, הלאה, עפרון טוען שאותם 400 שקל כסף, שהוא מבקש, הם מחיר זול ביותר, כנהוג בין אוהבים, שמוכרים זה לזה בזול. לכן, אומר עפרון, במחיר מציאה כזה, כדאי לשלם מיד. הנח את הכסף, אתה יודע מה? אני לא יכול, אולי עוד מעט אני אשנה, שים את כל הכסף פה. כן? אם תיקח עכשיו. מחיר רק להיום. אלא הנח את המחיר. אני רק אומר שאם אנחנו לומדים פירוש רש"י, אז זה כבר פרשנות מאוד רחוקה מה שאנחנו עושים פה, כי אנחנו מתחילים מהסוף אל ההתחלה, כי אנחנו יודעים שעפרון הוא בן אדם לא הגון ושאברהם הוא בן אדם הגון. אנחנו הרי בני אברהם, אז אנחנו אוהבים את אברהם ואנחנו לא אוהבים את עפרון, אבל מהפסוק נשמע באמת שעפרון הוא בן אדם שאוהב את אברהם, שמוכן לתת לו, ורש"י הוא בעצמו, אנחנו אומרים תירוש רש"י, אז למה ללכת רחוק? באמת מה שאנחנו עושים פה עכשיו בביור ובעיון זה אקטואליה. זה לא נכון, כאילו, זה לא נכון, אני לא מבין. כי רש"י אומר, ביני ובינך מהי, בין שני אוהבים כאמונו, מהי חשובה לכלום? תשכח שקוראים לו עפרון. אם היו קוראים לו אברהם, אם היו קוראים לו מנחם, אז מה הרב היה אומר? שרש"י אומר, מעיד, שמנחם אוהב את אברהם והוא מוכן לתת לו, יאללה, תשכח, תגבור את המת שלך, יש לך מת מוטל לפניך, יאללה, תגבור אותו, תשכח מ-400 שקל כסף, ועזוב אותך, שאיתך בלשון שלנו. זה ערבי, זה ערבי. עוד פעם, כי אתה לא אוהב ערבים. לא, זה ערבי, אי אפשר להגיד את זה, בבקשה, יש הקלטה. כן. אתה מתחיל לספר אותנו פה. לא, אני אומר אמיתי, הרב. הרב, אני אומר אמיתי, רש"י בעצמו לא מעיד על זה שעפרון הוא נוחס. זה טענה, בוא נבדוק את הטענה שלך. בבית מדרש מותר לטעון טענות. זה בסדר, מותר, יש פרוטוקול, זה בסדר. אפשר לטעון טענות. אחר כך נתמודד עם הטענות שלך. כן, מה אתה אומר, אליעזר? אני חושב שזו טענה מאוד מדויקת, אז לכן, מה שעוזר לרש"י, זה תראה את המחיר, 400 שקל, כמעט 1,000 שנה אחר כך, עם המדד המחירים לצרכן, דוד המלך יקנה את גורן ארוונה ב-50 שקל, ובדברי הימים ב-600 שקל כסף. אז
רגע, בפה אנחנו כבר 1,000 שנה קודם, 400 שקל? אתה אומר, ביני ובינך, תגיד לי, אני את זה. כאילו, זה התשובה. לא, יש הלכה, נותן מתנה לחברו חייב להודיות. כן, אבל לא... אני נותן לך עכשיו מתנה שעון מזהב, אני חייב להגיד לך, תשמע, מתאים לי 20,000 יורו. מתנה חבוד, אבל לא כסף. אבל ענך את המכר, הוא אומר לך, ענך את המכר, תקבור את המת שלך. לא, רק רגע. אני חושב שזה מאוד יפה מצטף. דקה, אבל מה אתה עושה עם 400 שקל כסף, יא חמוד? מתנה, ממתי מתנה? עולה 400 שקל. אתם יודעים כמה זה 400 שקל? בואו אני אגיד לכם. 160 קילו כסף טהור. 160 קילו כסף טהור. כן. זה החשבון. עובדה מעוקבת. אז בשביל מתנה, התחלת במתנה, ואתה הגעת למצב שבו אתה דורש 160 קילו. אני לא דורש הרב, אני נותן לך מתנה. אבל רגע, אתה נותן לי מתנה, ממתי אתה, תגיד לי, כשאתה נותן מתנה למישהו, אתה גם אומר לו את המחיר? כן, לא, אני לא. אוי, אבל ההלכה אומרת, אבל ההלכה אומרת שחתן... מגיע לחתונה, נותן לחתן מתנה, אומר, אדוני, 340 שקל שילמתי. אני לא, אבל ההלכה אומרת שאני נותן חייב... לא, זה משהו אחר, לא צריך להודיעו על המחיר. המחיר, על זה שנתת. לא, זה שאתה נותן לו מתנה, הפוך. אוקיי. בוא, אל תשנה, זה לא נכון, אתה צריך להודיע שזה מתנה, מה זאת אומרת? אם אתה הולך לחתונה ואתה משאיר מתנה לחתן ולכלה, תכתוב ממני דן עטל באהבה, שידע שאתה אוהב אותו. אוקיי, במקסימום הוא לא עדיף. ושבאת חינם, אבל אתה לא כותב מתחת, שווה 340 שקל. הרב, אני הולך עד הסוף, הוא לא עדין. במקסימום הבן אדם לא עדין. לא. אבל הוא נותן מתנה לאברהם, זה הרבה יותר חמור, זה משנה בדיבורו. זה הרבה יותר חמור. זה הרבה יותר חמור. על זה יש פיצוצים כל היום. למה? באת ואמרת לי מתנה, פתאום? סליחה, מתנה כן, אבל צ'ק. מה צ'ק? מתנה אמרת. לא, צ'ק. איפה הוא ביקש צ'ק? גם בפסוק הבא? 400 שקל זה צ'ק. אני בן אדם גס, אז אני אומר לך שהוא נותן לך מתנה ב-400 שקל כסף. לא, לא, לא. הוא לא אומר לו שהוא נותן לו מתנה ששווה 400 שקל. הוא מבקש. הוא מבקש את 400 שקל. זה כבר פרשנות. אז איך יקרה? רש"י לא אומר את זה, חבר'ה. רש"י בעצמו לא אומר את זה. הוא לא ביקש צ'ק באף מקום, גם בפשט וגם ברש"י. בוודאי, מה המילים ביני ובינך באים להגיד? באות להגיד המילים האלה. בין שני אוהבים כמונו, מה היא חשובה לתחום? לא, לא, אתה משתמש. להענך את המחר. לא, עזוב רש"י. אני שואל אותך, למה אני צריך בפסוק הזה את המילים ביני ובינך? למה אני צריך את המילים האלה? מה זה ביני ובינך? עד עכשיו, מי מדבר עם מי? עפרון עם אברהם ואברהם עם עפרון? לא. מה זה ביני ובינך? מה באת להוסיף? מה באת להגיד במילים האלה? מה זאת אומרת? עכשיו, אם אתה עדיין מתעקש ברש"י, אז רש"י באמת אומר, ברש"י הבא, ט"ז, וישקול אברהם לעפרון, חסר ו', לפי שאמר הרבה, ואפילו מעט לא עשה, שנתן ממנו שקלים גדולים, שאין קנטרין, שנאמר בפסוק ט"ז, עובר לסוחר, שמתקבלים בשקל בכל מקום, ויש מקום ששקליהם גדולים של קנטרין, מטבעות של 100 בלעז. זאת אומרת, מה אומר רש"י? יא חביבי, תדע אם יש לך עסק, יש לך אדם שנותן אחזות גדולות, זה ככה, זה סיפורי, זה אחזות גדולות, אחזות, כותרות, אחזות. כשאתה בא עכשיו הלכה למעשה, כן? אתה מתחיל לבדוק מה קורה שם, ופתאום אתה אומר, וואו, מאוד מתאים להכרזה. אנחנו אוהבים, אנחנו חכמים, אנחנו טובים, אנחנו הכל. רק אל תשכח להשאיר פה את הצ'ק. מה זה קשור? מה, אתה רוצה שאנחנו פתאום נתחיל להחשיב את עפרון כאחד מצדיקי העולם? אומר רש"י, הנה, למה חסר לו ו? מלשון עפר.
מה זה יפון, עברון בלי וו? זה מלשון עפר, הוא שווה עפר. מה זה עפר? כלום. זאת אומרת, זה צ'ק בלי כיסוי. כלום. הוא אומר, אני אתן לך מתנה, פתאום המתנה הופך להיות 160 קילו כסף טהור. מתנה נחמדה, קטנה קטנה. זהו, זה הסיפור. הלאה. אבל לפעמים, הרבה פעמים הרב, אנחנו מעוותים מהשלב הבא. אני, מאז שאני נולד, נולדתי, אני, לא, אני יודע שאסור לאהוב את אפרון וצריך לאהוב את אברהם. זה מה שמפריע לי בביאור. לא, אנחנו מעוותים כל הזמן. סליחה, אתה רוצה ללכת לפקולטה לביקורת המקרא? לא. לא, למה אני אומר את זה? כי יכול להיות שכשהיית קטן לימדו אותך חומש נכון. זה קורה. שכשהיית קטן, כשלימדו אותך חומש, לימדו אותך נכון. עכשיו, מה, אם אתה היית מגלה לאחר זמן שמה שאמרו לך זה לא נכון, פה היית יכול לבוא בטענות. כשהייתי בתלמוד תאיר בחדר בתוניס, כשהייתי שם ואמרו לי שזה אפרון הוא סתם בן אדם לא טוב, אני לומד בעצמי, ומה אני מגלה? לא, מה פתאום, הוא נתן כסף לאברהם. מה? אז היית יכול לטעון את הטענה שלך. אבל אתה רואה שמה שכאן מספרים לנו ומדקדקים בתוך הדברים, רש"י מדקדק. אתה רואה שרש"י מדקדק. אומר, בכל מקום כתוב אפרון עם וו, פתאום, פעם, בלי וו. למה? עבר. רמז. למה? שהוא רוצה הרבה כסף. זה כמו בילה. אם תיתן לי את ביתך מלוא ביתו, לא אוכל לבוא את ישב, לא אוכל. זה בדיוק הגבלה. זה הכל, רק זה, זה הכל. אני לא... תיתן לי בלה כזה. חוץ מאשר בית מלא כסף וזהב, אני לא מבקש כלום. לא, כלום, סתם, אני... כללות זה בחינם. רק צריך בכל זאת למלא את בית כסף וזהב. זה אותו דבר. אבל למה? שמפה אפשר ללמוד גם עוד הבדל, שהתורה שדכתב, היא אומרת לך, תשמע, ככה זה נראה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, היא אומרת לך, זה הכוונה. זה גם נכון, אבל התורה שבעל פה היא גם מסתמכת על דקדוקים מאוד מאוד. עוד משהו שאני רוצה להגיד בעקבות מה שאתה אומר על יזה. תיזהר מרשעים שמציגים את עצמם כצדיקים. זה הרבה יותר בעייתי. אם רשע במוצר הוא רשע, הוא רשע. אבל אם אחד בא ואומר לך, תשמע, אנחנו מה זה נעשה? הסכמים, הכל יהיה בסדר, אתה יכול להיות רגוע, אין לך מה לדאוג. אני רק, בינתיים אחורה אני מכין מלחמה, אבל אתה בינתיים חופשי. יש בינינו הסכמים, הכל תקין, אין לך מה לדאוג בכלל. תשען, תעשה טובה רק תשען. צריך, וזה בדיוק מה שאתה אומר, דן, זה חשוב מאוד. כי כשאתה מתחיל להתבונן, אתה אומר, וואו, האפרון הזה, נראה בן אדם, מה זה טוב? בא אברהם, אומר לו, תשמע, אני חייב מקום לגבור את המת. וואו, באמת, יא עשיתי, קח את זה בחינם. אז נראה טוב, נכון? ופתאום אתה בדיוק כמו שאמרת, אני מתחיל לקבל עירורי כפירה. שמע, בן אדם טוב, מה אתה רוצה מהחיים שלו? למה לימדו אותי בתלמוד תורה שהוא אדם רע? מה קרה? איפה הוא טוב? והוא מדבר יפה, אדוני, שמעני, ארץ 400 שקל כסף, ביני ובינך, מה היא? ואת מתך הכל, לא, כלומר, כלום, מה הבעיה? אין שום בעיה. אבל הרב, למה רש"י מפרש את זה רק ברש"י של ט"ז? זאת שאלה. אם כבר גילית ביני ובינך שבן אדם נוכל, אז למה רש"י מחכה וישקול? כי אני חושב שבאמת, שעד ביני ובינך, אני חושב, אני קטונתי, אבל הקדמנו את המאוחר, בביני ובינך הבן אדם חסיד. נגיד. ובישקול אברהם לאפרון, הקדוש ברוך הוא... נגיד, אתה יודע מה? נגיד. בסופו של דבר, האדם נידון על שם מעשיו. אם אדם כל החיים שלו יגיד, היו לי כוונות, היו לי כוונות,
תשמע, תשמע, רציתי לבקר את החולים, רציתי לבקר את החולים, רציתי, כל החיים רציתי לבקר את החולים, מה קרה ביניהם? כולם מתו. עד שאני הלכתי לבקר אותם, עוד פעם, החולה מת. באמת, אני לא אשם. הוא מת, והוא מת, והוא מת, כל פעם. אני אומר, אתה יודע מה פלוני, אני רוצה לבקר אצלו. כן, הלכת? לא, כי הודיעו לי שהוא מת. אחר כך הלכתי לבקר, רציתי לבקר עוד אחד, עוד פעם מת. מה יש להם לכל המתים, לכל החולים האלה שהם מתים? זה בדיוק הסיפור. אתה אמרת דבר מאוד חשוב. אדם נידון על שם מעשיו. רציתי ורציתי ורציתי ורציתי, והייתה לי כוונה והייתה לי כוונה. חתמים אלך על הסכם שלום לפני 20 שנה, וכל יום מעבירים החלטות נגדך, עד שבסוף מכינים נגדך מלחמה. תגיד, אבל אולי זה אגב, תדע לך שאתה תשמע את הטענה הזאת. מה אתה אומר? לפני 20 שנה היו להם באמת כוונות אמיתיות של שלום. טוב, וזה עוזר לך, תגיד לי, שלפני 20 שנה היו להם באמת כוונות. אני לא, אגב, לא מאמין שזה היה נכון. אבל נגיד, בסוף על מה אתה נידון? זה שמדינת ישראל היום כל העולם נגד מדינת ישראל, אתה מודע לזה? מי גרם לזה? מי הביא לזה? מי הביא למצב שבו מדינת ישראל היום היא ה-wanted מספר אחד בעולם? מי? זה בדיוק אותו דבר. תגיד לי, אפרון, תשמע, בסדר, מה בן אדם סך הכל קם בבוקר, רוצים לקנות ממנו, אומר לו, קח את זה ב... אדוני, זה לא מעניין, בסוף אדם נידון על שם מעשיו, על שם סופו, אדם נידון על שם סופו. מה עשית בסוף? יש לנו דוגמה טובה, בעניינת ביומה, לגבי החורבן, הסמורית עם המצרים, על מנת בעצם שיבואו לעזור לנו. בסוף לא שלא באו, הם הסתכלו על הנודות שלהם שהיו עשויים במים של של אבותיהם, והם אמרו, אנחנו הולכים לעזור ליהודים, לבני ישראל, שבעצם תבואו, שהיו היהודים של אבותינו, ובסוף היה כל ההסכמים וזה לא עזר. וישקול אברהם לעפרון ביור. רש"י מסביר שהשינוי בכתיב בא להעיד על המהלך האמיתי של העסקה, המסתתר מאחורי דברי הנימוס. עפרון טען שהוא מעוניין ללכת לקראת אברהם ולמכור לו בזול, אך למעשה הציע מחיר יקר ביותר. בנוסף לכך הוא אף דרש ממנו מטבע בעל סחירות גבוהה במיוחד. יש, אתם יודעים שיש כסף שהוא בינלאומי. יש כסף שהוא רק מקומי, אבל יש כסף שהוא בינלאומי. אומר לו עפרון לאברהם, באמת, אל תיתן לי כסף כנעני. מה קרה? אני רוצה כסף בכל העולם. יופי, ששוויו גבוה יותר משקלים רגילים, והוא נקרא קנטרין או שקלים גדולים. רש"י מסביר במסכת בכורות, שבכל שקל כסף יש 100 דינרים, ולכן הוא נקרא בצרפתית עתיקה קנטרין או צינטינרייכס. סנטן, זה מלשון סנטן. אם נכפיל על פי פירוש זה כל שקל ב-100, הרי נקבל 40,000 דינרים. זה מה שהוא ביקש. מאחר שכל דינר שווה ל-4 גרמים של כסף, יוצא שאברהם שילם עבור השטח כ-160 קילו כסף, שהוא כמובן סכום אסטרונומי. מתברר אם כן שעפרון באמת אמר הרבה, כלומר שייתן בחינם, אך לבסוף לא קיים אפילו מעט מאמירה זו, הואיל הוא ביקש סכום גבוה ביותר. התנהגות בלתי הוגנת זו היא הרמוזה בכתיב החסר של שמו. אז למה אברהם הוא היה מוכן לשלם את הסכום הזה? זאת אומרת, יש פה כמו... זה לא מקח טעות? לא, זה לא מקח טעות. מקח טעות זה אם אני לא יודע את המחיר ומבקשים ממני ואחר כך מתברר שזה לא שווה. עכשיו,
יש כמה תשובות לשאלה הזאת. תשובה ראשונה, אברהם, כפי שאמרנו, לא רק שהוא לא רוצה מתנה, הוא לא רוצה שיהיה עירור. ההפך, יבוא יום אחד עפרון ויגיד, תשמע, אתה שילמת מחיר, אבל באמת, עכשיו שנודע לי שזה מקום של קבורתו של אדם וחווה, ואחר כך, אברהם ושרה, סידרת אותי. אתה קנית את זה במחיר רגיל של שדה, אבל זה שדה שווה הרבה מאוד. אומר לו, אין בעיה, קח את כל הכסף, כל הכסף, שלא תתחיל להבין. דבר שני, יכול להיות שאברהם יגיד, בעיני עצמי זה שווה את זה. אני מוכן לשלם. וישקול אברהם לעפרון, צא וראה, מה בין צדיקים לרשעים? הצדיקים אינם משתדלים להיראות צדיקים, אלא מעשיהם בצינה. אומרים מעט, ועושים הרבה. ולעומתם הרשעים מתברברים, מתרברבים, מתרברבים. גבוה, גבוה, כוונה, מתגאים, מתרברבים, מתרברבים, גבוה, גבוה. אך כל דבריהם אינם אלא עמדת פנים כלפי חוץ. וסוף דבר שהם אומרים הרבה, ואפילו מעט, אינם עושים. ככה כתוב במסכת בבא מציעא. אז נדע באמת אחת ולתמיד מהם הצדיקים ומהם הרשעים בימים האלה. זה בטח מאוד מאוד חשוב. רבותיי, חופשה נעימה. נפגש בעזרת השם בתחילת אלול, בשמחה ובבשורות טובות, בישועה קרובה, בגאולה שלמה. אמן, כן יהי רצון.